בפרק הקודם דיברנו על הורדת הדירוג של מודי'ס והבנו שהמשמעות של זה שמודי'ס הורידה את הדירוג זה פחות כסף לביטחון ולחינוך ולרווחה ולבריאות ובנוסף עליות מחירים ופחות כסף בכיס של כולנו. בפרק הזה אני רוצה לדבר על הטענה השקרית של סמוטריץ' ונתניהו וחבריהם שמדובר במהלך טבעי בגלל המלחמה. מודי'ס פירטו בדוח שלהם בצורה מפורשת שהסיבות שהובילו אותם להוריד את הדירוג ואת התחזית העתידית הן בין היתר הסירוב של הממשלה לדון ביום שאחרי בעזה זה לא גזירת גורל, החולשה של הכנסת והממשלה, ההתנהלות חסרת האחריות של ישראל מול ארה״ב והסירוב שלה לשתף פעולה עם ביידן, לייצר מהלכים אסטרטגיים אזוריים כתוצאה מהמשבר. או במילים אחרות, גם מודי'ס לא מאמינה ממשלת ישראל וביכולת שלה לעשות משהו מלבד להרוס. ובזה היא בעצם מצטרפת לציבור בישראל שלא מאמין בהם, ולצמר את מערכת הביטחון, ולמילואימניקים, ולמשפחות החטופים, ולביידן והממשל האמריקאי, ולאום, ולרוב מדינות האיחוד האירופי, ורוב השותפות שלנו באזור, שהמשותף לכולן, הן שהן פשוט לא מאמינות בממשלה הזו. לא מאמינות בכוונות שלה ולא מאמינות ביכולות שלה. אם הממשלה הייתה מתנהלת בצורה אחראית, ברמה הבינלאומית, הייתה מראה למדינות השותפות שלנו בעולם תוכניות. הייתה מדברת בבירור ולא מגמגמת על היום שאחרי, הייתה מפגינה אחריות תקציבית, מבטלת את הכספים הקואליציוניים לגמרי, מקצצת את המשרדים המיותרים ונוקטת בצעדים של התייעלות ושל אחריות פיסקלית, יש סיכוי גדול מאוד שהורדת הדירוג הזו הייתה נמנעת או שהדירוג היה יורד, אבל לפחות התחזית הייתה נשארת יציבה ולא הופכת להיות תחזית שלילית. בפרק הבא אני רוצה לדבר איתכם על הקשר בין התפיסה המשיחית קיצונית של סמוטריץ' לבין הברוך הזה שנכנסנו אליו עם מודיס. כי הדברים האלה קשורים אחד באחד. סמוטריץ' לוקח אותנו לא רק למדינה משיחית, אלא גם לכלכלה משיחית, ואני אסביר בדיוק איך בסרטון הבא.